שלום אנשים, הדבר הזה הגיע כרגע משליח של UPS. אנחנו מדברים על ה-Xbox One. הזמנתי אותו מארצות הברית, אמזון בארצות הברית. אני אפתח את זה תוך כדי שאני אספר לכם שהקונסולה עלתה מחיר של 2,276 שקלים, כולל מיסים, כולל משלוח מהיר עד הבית. הזמנתי את זה באמזון ארצות הברית ביום שישי האחרון, היום אנחנו יום שלישי. אז תעשו את החישוב, שבת, ראשון, שני, שלישי, ארבעה ימים, וזה היה כאן. הכל היה ברור מאוד מבחינת התשלום עצמו, רושמים בדיוק כמה זה עולה, רושמים שזה כולל גם את המיסים והמשלוח המהיר, כך שאין צורך להתעסק בדואר ישראל ומתי זה יגיע, מתי זה לא יגיע, ואם צריך לשלם מיסים או לא צריך, הכל כלול במשלוח הזה ובתשלום ששילמתי. 2,276 זה בערך 643 דולר, זה הטוטל שזה יוצא. אז זה מה שהגיע. ארוז יחסית בסדר, הייתי מצפה אולי קצת יותר טוב, כבר אני רואה שיש פה איזה שקע קטן, אבל יחסית יש פה כאלה מעין שקיות שנותנות לו תמיכה. אריזה סבירה, ראיתי כבר אריזות קצת יותר טובות. Xbox One חברים, זאת האריזה, אריזה ירוקה, מי שמכיר יש את האריזה השחורה שזה ה-Day One Edition, שאני מבין שחוץ מכמה achievementים ואני יודע, כרטיס שרשום עליו Xbox One Edition וגם על השלט, אין הבדלים כאלה גדולים. קופסה סטנדרטית, קרטון קשיח לא יותר מדי, מקום לתפוס ולקחת. חייב לציין שהקופסה הזאת קצת כבדה, היא לא קלה במיוחד, מעט מעט כבדה. אין עוד מה לדבר על הקופסה, בצד אפשר לראות מה היא כוללת. יש כאן את הקונסולה ואת הקינקט ושלט אחד ואוזנייה וחיבור HDMI, 500 ג'יגה ועוד ועוד. נראה לי שסיימנו לדבר על האריזה החיצונית. נתחיל פה נראה מה אנחנו מקבלים כאן. אוקיי. חייב לציין שזה ארוז היטב בתוכו, בתוכו יש פה כל מיני כאלה קרטונים שמחזקים את הכל, אני אנסה לסגור את זה לכם טיפה יותר. גם כאן למטה זה יושב טוב, וגם למעלה בחלק העליון. זו הקונסולה עצמה, כאן הפתיחה. זה הצד התחתון, זה הצד העליון. קונסולה חברים, יש לה חלקים מבריקים, חלקים שהם מט. פה יש חיבור, אני רואה USB, נראה כמו USB, לא ברור בדיוק. מאחורה שלל החיבורים, HDMI in, HDMI out, USB תומך ב-USB 3, חיבורים של אינטרנט ועוד ועוד. קונסולה כבדה מאוד, אני לא אוהב את החלק הזה שהוא מבריק, כי הוא בטח תופס הרבה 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 מאוד טביעות אצבעות, וגם אני רואה שהוא תופס הרבה מאוד שערות. אני לא התלהבתי מהקטע שהחלק הזה מבריק, ויש פה עוד חלקים מבריקים.
הייתי שמח אם הכל היה שחור, מט, אולי זה קצת פחות סקסי ופחות גיימרי, אבל מבחינת הפרקטיות אני חושב שזה היה יכול להיות הרבה יותר טוב שהכל היה בעיצוב מט. סך הכל קווים ישרים, והקונסולה, חברים, גדולה. היא גדולה מאוד, היא כבדה, אז נכון, יהיו את אלה שיגידו, מה, אז אפשר לחשוב, זה כמו מחשב, אתה לא סוחב אותו, אתה שם אותו בצד, בתור משהו שאמור להיות בסלון, אתה מצפה שהוא טיפה יהיה יותר קומפקטי. זאת אומרת, אני חושב שאם היו לוקחים ועושים מהאקסבוקס רק חלק כזה, תחשבו, שכל הקונסולה הייתה רק חלק כזה, זה יכול להיות נחמד מאוד. והדבר אני חושב שהכי מרגיז, זה שאנחנו יודעים שבדרך כלל אחרי שנה או שנתיים מוציאים דגם שהוא הרבה יותר סלים, הרבה יותר דק, הרבה יותר קטן. וזה מה שמאוד מאוד מרגיז פה, שלא חשבו על זה מראש ולא לקחו עוד זמן לעיצוב שלה כדי להקטין אותה. אבל זה מה יש. הרבה פתחי עברו, אגב, אם אתם רואים, רשתות כאלה, ובצד גם יש הרבה מאוד רשתות. זה לגבי הקונסולה עצמה. יש לנו כאן את מצלמת הקינקט המפורסמת והידועה שדובר עליה כל כך רבות. זאת מצלמת הקינקט. כאן זה החלק של המצלמה עצמה, החלק של העדשה. פה יש מיקרופון. שוב, הכל גדול בצורה מטורפת. גם זה, קבלים מסיביים כאלה, עבים מאוד, אני לא יודע אם אתם מצליחים לראות כמה עבה הקבל הזה. כאן יש איזשהו חיבור. שוב, זה דברים מאוד מאוד מסיביים שתופסים חלק נכבד מאוד מהסלון, מהטלוויזיה. זה משהו של צריך לקחת אותו בחשבון שמביאים כזה דבר, מי שיש לו כליה למשל, ואין לה שום דבר מתחת, למרות שבדרך כלל לכולם יש איזשהו משהו, כי אנחנו מדברים על כבלים ו-DVD, אז בדרך כלל לכולם יש מקום לשים אותם, אבל זה משהו שצריך לקחת בחשבון, איפה שמים את זה, באיזה צורה, זה שוב, גדול. פה יש אגב איזשהו מעבר קטן, זה החלק הזה. זה הקינקט. בואו נעבור הלאה. אוזניה עם מיקרופון. אוזניה חביבה מאוד, נראית מוצבת בהחלט, יש פה ספוג נעים. מיקרופון הוא לא כל כך גמיש לפי מה שאני רואה, אבל החלק הזה מסתובב. אפשר לשנות אם אתם ימניים או שמאליים, אני חושב שאפשר לשנות את זה. עשויה טוב. האוזניה הזאת, יש לה, אני ראיתי גם חיבור מאוד איכותי. נפתח את זה רגע. יש לה חיבור כזה, אפשר להגביר ולהנמיך ואפשר להשתיק, זה מתחבר לשלט. מאוד אהבתי את העיצוב של האוזניה, גם מרגיש טוב, גם נראה טוב, נראה שהוא גם נוח ופשוט. זאת האוזניה. Quick setup guide, אין פה יותר מדי איך לחבר, מה לחבר, מה לעשות. כמובן ממליצים לך, יש פה 14 ימים של האקסבוקס גולד שנותנים מתנה. מראים לך שכדאי לך להצטייד בעוד שלט ובמטען צ'ארג'ר ובטריה נוספת. הנה השלט, עניין אותי מאוד השלט, אני מאוד אהבתי את השלט של האקסבוקס הקודם, ה-360. מגיע עם שתי בטריות, אוקיי, דורסל. איזה יופי, מרגיש נוח מאוד, כיף מאוד, הרבה יותר קל מה-360, הרבה יותר קל, יושב ביד טוב, כפתורים נגישים,
אני לא יודע מה אני מרגיש לגבי הכפתורים האלה של התזוזה, הם טיפה יותר קטנים, אבל הם מגיבים הרבה יותר טוב, אבל וואו, השלט הזה אני פחדתי שהוא יהיה גדול, מסיבי ולא נוח, וכרגע הוא יושב ביד מעולה, מעולה. אז צריך טיפה להתרגל לאלה, הם טיפה יותר קטנים ממה שהיה ב-360, אבל נראה לי שיהיה בסדר. יופי, באמת, אחלה של שלט. יושב טוב, הנה אגב הגימור מט שאני אוהב שסיפרתי לכם, שהוא גם מרגיש ביד מאוד מאוד נעים, והוא גם לא תופס אותה מדי טביעות אצבעות. יפה, שיחקתם אותך, שלט נהדר. חיבורים, קבליזציה, שוב הכל עבה בטירוף קבלים, HDMI, high-speed HDMI, לא יודע אם זה קשור או משנה. עד הטביעות ראינו, בטח פה, קינקט סנסור, חשמל, כבל חשמל ופאוור גריפ, הלבנה מפורסמת. שוב, עוד משהו שהוא גדול, מסיבי, ענק, אני לא מצליח להבין את ההיגיון שעומד מאחורי זה, למה, למה כזה דבר ענק. ואם כבר עשיתם קונסולה גדולה, למה לא לנסות להטמיע את הדבר הזה בתוכה? למה זה צריך להיות בנפרד? למה צריך לחפש לזה מקום? אין מושג. ואתם יודעים מה? נגיד וכבר עשיתם כזה דבר ענק שצריך לשבת באיזשהו מקום, אז אוקיי, אני אמצא להחביא אותו איפשהו מאחורי הטלוויזיה, כי שלי עומדת על סטנד ועל שולחן. אבל למה לא לעשות את זה אוניברסלי? למה לא לעשות את זה? 110 עד 230? בקיצור חברים, לסיכום, לסיכום, מה אפשר להגיד? שלט נהדר, אוזנייה נהדרת גם היא, קינקט שנראה מבטיח מאוד, אבל בעיקר הכל מרגיש גדול מאוד, מסיבי מאוד. זהו, זה מבחינת מה שיש בקופסה. תהיו בקשר, להתראות בינתיים.